אנחנו בתקופה קשה, קשה מנשוא, ואני איתך, מנשה בן יוסף, שאתה גם עובד סוציאלי וגם פסיכותרפיסט, ואנחנו רוצים לדעת איך מתמודדים אלה שעברו את הטראומה, אלה שהיו במסיבה, אלה שניצלו, אלה שבני המשפחות שלהם נחטפו או נרצחו, ואנחנו יודעים שהדברים עם טראומות מאוד קשות. כן. נקודת המוצא בעצם זה המודעות, מפני שבאותו זמן שאני שקוע בתוך מחשבות, דמיונות, תחושות, הרגשות קשות, ואני מרגיש שאני לא יכול להתמודד עם אותן מחשבות, אותן דמיונות, תחושות והרגשות, סימן בעצם שהמודעות בעצם נקלעה לתוך אותם ספקטרומים. למה אני מתכוון? היכולת שלנו להסתכל על המודעות יותר כפרוז'קטור, כלומר, שאם למשל, אני אתן דוגמה, אני בראש שלי עוברות לי כל מיני מחשבות זוועתיות ועם הרגשות קשות, וזה לא מרפא ממני. אז ואני מנסה להתנתק מזה, או לחשוב גם על דברים אחרים ולא מצליח. מנסה לעשות דברים במציאות, ואני מרגיש שמה שאני עושה במציאות, כאילו אני חי מבעד לאיזשהו מסך, מאיזשהו וילון, שאותן מחשבות, דמיונות והרגשות בעצם גורמות לי לאיזשהו מיסוך מול היכולת שלי לתפקד במציאות. ואז מה זה אומר? זה אומר שאני צריך לחלץ את המודעות שלי, וללמוד לשלוט בה, ולכוון אותה. עכשיו, איך עושים את הדבר הזה? בהתחלה זה מאוד מאוד קשה, זה דורש באמת תרגול, אבל אם מתרגלים, אז בהחלט אפשר לאט לאט לחלץ את המודעות ולגרום לה ולכוון אותה לדברים נוספים, כדי שבמקביל לצער ולכאב ולחוסר האונים, אני בכל אופן יתפנה לי יכולת לחשוב, יתפנו לי מקומות בהרגשות, גם לחוות הרגשות חיוביות, וגם התפקוד שלי הוא יהיה טיפה יותר יעיל. אני שואל אותך את השאלה, כי כן. אנחנו מדברים על אנשים שראו דברים נוראים. כן. עכשיו, בעצם הדברים הנוראים הם לא מרפים. הם לא מרפים לא ביום ולא בלילה. ואז בעצם מה התרגיל שצריך לעשות? אחד התרגילים, אני אתן לכם הרבה תרגילים, ואז כל אחד יוכל להתנסות ולתרגל את הדברים כדי לראות עד כמה הוא מחלץ את המודעות מתוך המצבים ויכול לשלוט ולכוון את המודעות לדברים כדי לאפשר לו בכל אופן לחיות בצד המחשבות והדמיונות המטרידים וההרגשות המציקות. אז מה שבעצם אנחנו אמורים לעשות זה דוגמה, נגיד אני יושב בבית ואני מסתכל מסביבי, אני רואה עציץ, רואה ספר, רואה אוכל, ואז אני מנסה להתאמץ, כן? דרך אגב, את הדברים האלה גם מלמדים מבחינה טיפולית, כלומר אני מלמד אתכם דברים שבדרך כלל עושים את זה בחדר הטיפולים. כלומר, היכולת שלי להכריח את עצמי טיפה להתרכז במה שקורה סביבי בכאן ועכשיו. דוגמה, למשל, אם אני רואה את האוכל, אז אני מסתכל ואני אומר לעצמי בכל רם, הנה זה מלפפון, זאת עגבניה, אני אעשה לי עכשיו איזשהו סלט, אולי אני אשים קצת שמן. ברור שתוך כדי זה שאני מדבר, המחשבה והזיכרון והכאב הם בעוצמות, כמו שאמרתי בתחילה, כמו איזה חומה, כמו מסך. אבל אם אני בעצם לא אתן למסך הזה לנהל אותי, אז אתם תראו שביום הראשון זה יהיה קשה, ביום השני זה יהיה קשה, לאט לאט פתאום החומה הזאת הופכת להיות יותר שקופה, המסך או הווילון הזה שהוא בהתחלה אטום ולא מאפשר לי תקשורת המציאות, לאט לאט הווילון הזה נהיה יותר עברירי ויותר שקוף, ולאט לאט אני יותר יכול לפגוש את המציאות, על ידי זה שאני מכריח את עצמי, למשל אני מסתכל על הספר, או אני מסתכל על איזשהו סרט במחשב שבחרתי לי להסתכל, והמחשבה והדמיון מטרידים או התחושות מקננות בתוכי, אבל אני עקבי כדי להכריח את עצמי
ומדבר אפילו בקול רם, זה סרט על הדבר הזה, מעניין, ואני מנהל עם עצמי איזשהו דיאלוג כדי להכריח מה שאני עושה בדבר הזה, אני לוקח את המודעות שהיא שקועה עמוק בתוך החשיבה, בתוך הצער, בתוך הדמיון, ואני מחלץ אותה כדי לכוון אותה, לכוון אותה שעכשיו אני רוצה להסתכל בסרט, עכשיו אני רוצה להסתכל באוכל שאני מכין, עכשיו אני מסתכל בחיה שיש לי בבית, אם זה חתול או כלב או קווריום, או שבעציץ שיש מסביבי, ואני מחלץ את המודעות הזאת ומכוון אותה כמו פרוז'קטור, מתוך הנחה שאני בעצם רוצה להמשיך לחיות בצד הכאב. עכשיו, זה דבר אחד. דוגמה נוספת, תחושות. אם למשל חשים איזושהי תחושה, אז הדבר החשוב קודם כל ללמוד שיטת הרפאיה, ואני למד שיטה הכי פשוטה. אם אני יושב ככה בשקט, אני עוצם את העיניים, נותן לגלגלי העיניים לשקוע עמוק, והמצח רפוי, אחר כך לאט לאט אני מרפא את הלסת, טיפה רווח בין השיניים, בין השפתיים, מרפא את הלסת, הלסת תחתונה רפויה, והכתפיים רפויות, אלה שלוש התחנות, תחנה אחת גלגלי העיניים שוקעים, תחנה שנייה הלסת שוקעת, ותחנה שלישית הכתפיים, וחוזר חלילה, ואני קודם כל מנסה להתאמן בשיטת ההרפאיה הזאת, 5 דקות, 4 דקות, ומנסה לראות האם התחושות הפיזיולוגיות שמהם אני סובל, והמחשבות המטרידות והדמיון ממשיכים לקנן בתוכי. אם הם מקננים בתוכי, אז אני מקשיב בעצם לתחושות ומנסה להתרכז בתחושה מסוימת, ורק מקשיב לה. אחר כך עובר לתחושה אחרת, ואחר כך עובר לתחושה אחרת. התרגיל הזה של רק להקשיב לתחושות, בלי להתערב, הוא לפעמים יכול פתאום ליצור איזשהו רוגע, פתאום איזשהו מנוחה. למה? בגלל שמה שבעצם קורה באותו רגע שאני חש תחושה, אז מיד הדמיון והמחשבות מתגברות, ואז הן מגבירות את התחושה, ואז התחושה מגבירה את המחשבה והדמיון, וחוזר חלילה, ואז זה מתחיל להתנפח, וזה בעצם מעצים את עצמו. אז לכן, אם אני חותך את התהליך המעגלי הזה, על ידי מודעות, שאני עכשיו מודע לתחושות, כל פעם אני מתרכז בתחושה בגוף, רק מקשיב לה, לא נותן למחשבה להגביר את התחושה, רק מקשיב לתחושה. יכול להיות בבית החזה, יכול להיות בגרון, יכול להיות בבטן, יכול להיות בראש, רק מקשיב לתחושה בפרק זמן של חצי דקה, דקה. עכשיו, במידה ואני רואה שזה בלתי נסבל, אז אני יכול לנסות מה שנקרא להקשיב לתחושה ולעשות את ההרפיית פנים שהצעתי לכם, אוקיי? מקשיב לתחושה ועושה את ההרפייה. עכשיו, במידה וזה לא עוזר, אז אני מקשיב לתחושה ומנסה להגביר אותה. עכשיו, אם מנסים להגביר את התחושות, זה מגיע לאיזשהו סי מסוים, ופתאום זה מתפוגג, זה נעלם, כן? עכשיו, דבר נוסף, אני יכול בעצם להקשיב לתחושה, ולראות האם התחושה היא מבפנים משהו לוחץ, או מבחוץ כלפי פנים, ועצם המודעות, שוב, הכל בעזרת מודעות, שאני פה מנווט את המודעות ממצב למצב, המודעות, האם התחושה היא מבפנים כלפי חוץ, או מבחוץ כלפי פנים, רק להקשיב לה. אם זה לא מספיק, אני מנסה לתרגם אותה לאיזשהו רעיון, כמו, אני לא מסוגל יותר, למה זה קרה לי, אני לא מאמין, זה לא מגיע לי, ואז באותו רגע שאני אומר את הדברים, בעצם יכול להיות שירדו לי דמעות, יכול להיות שטיפה התחושה תתעצם, אבל בעצם מה שאני עושה לעצמי, זה מה שעושים בחדר הטיפולים. בחדר הטיפולים, הטכניקות האלה שהצעתי לכם עד עכשיו, עושים אותם אולי לא במהירות שבה אני מציע לכם, מפני שבעצם אני מציע לכם לנסות להיות פסיכולוגים לעצמכם, מפני שכל יום אם תעשו חלק מהתרגילים האלה, כאשר שוב תזכרו את המטרה, לחלץ את המודעות מהמחשבה הכואבת, מהדמיון, מהתחושות, מהרגשות, ומההתנהגות המצומצמת, למה? כדי להפנות את המודעות לפיסות החיים שיש לנו, כדי בכל אופן, עדיין יש לנו עוד פיסות חיים, אז אנחנו צריכים בכל אופן, לממש את פיסות החיים שיש לנו. עכשיו נושא אחר. אם אנחנו בודקים את הסוגיה הזאת, אנחנו מדברים על רבים שנפגעו. זאת אומרת, זה הרבה פעמים משפחה שלמה, זה יותר מאחד, ואז הם נמצאים הרבה ביחד ומנסים לעזור אחד לשני.
מה קורה במקרה הזה? איך כדאי לפעול כשאנחנו משפחה שנפגעה, זוג, אבא והילדים? איך מתמודדים עם זה שם? Okay. עכשיו, מאחר וכל בן אדם יש לו את המידה שמתאימה לו כמה לשתף, במה לשתף, מתי לשתף, מאוד מאוד חשוב לא לדובב ולא להאיץ אחד בשני ולא לשאול שאלות. מה שאפשר לעשות זה להחליט פעם ביום, אנחנו בעצם מדברים על הדבר, או פעם ביום יש לנו זמן שכל אחד מדבר על מה שהוא רוצה. פעם ביום, מספיק. ואז באיזשהו מקום בפעם הזאת, שמחליטים על שעה, שעה וחצי, יושבים בחוג משפחתי, המצומצם, וכל אחד מדבר על מה שהוא רוצה. כאשר בעצם הרעיון הוא לא לנחם, לא לנסות לנתח ולפרש, זה פשוט מיותר. בגלל שהצורך של כל אחד לשתף בכאב, במה שהוא אומר, אחר כך, אם מתקיימות שיחות כאלה, דוגמה אחרי שבוע, שבועיים, כל אחד יכול אחר כך לומר, רק רגע, מעבר למה ששיתפתי היום, הייתי רוצה התייחסות רגשית. הייתי רוצה איזושהי שיחה בסגנון אחר. כלומר, הוא מבקש מה הוא רוצה, ולא שאנחנו קופצים עליו ומחליטים, שאם הוא דיבר על דברים שנגעו לי רגשית, אני באופן אוטומטי חייב גם להתייחס רגשית. לא. יכול להיות שעליי זה השפיע רגשית, למרות ש... אפילו שהוא דיבר דברים שהם רבויי רגש, אבל מבחינתו הוא לא רוצה שום התייחסות רגשית, הוא סך הכל רוצה שיקשיבו לו, הוא לא רוצה שינחמו אותו, הוא לא רוצה שיספרו לו סיפורים, הוא לא רוצה. אז מאוד מאוד חשוב לכבד, אחד, שכל אחד יאמר מה שהוא רוצה, שתיים, בשלב הבא, שכל אחד גם יאמר בעצם איזה סוג של התייחסות הוא רוצה למה שהוא אמר. זה בדרך כלל לא מקובל מבחינה חברתית, הדברים האלה. אני ממליץ עליהם גם בשגרה חברתית לקיים אותם, אבל במצבים כאלה בוודאי שכדאי לקיים אותם. ואז באיזשהו מקום, דוגמה, צריך להסתכל על שלושה מצבים, עבר, הווה ועתיד. ואז למשל, אם למשל אני, יש לי מחשבות זוועתיות של כעס ודמיון שכל פעם מתפרץ, שאני רואה דברים באמת זוועתיים, אז אני מבין שזה קשור לעבר, ואז אני צריך לעשות תרגיל כדי להתרכז בהווה, ואני מסתכל בהווה מה יש לי בחדר, ומנסה להתרכז, ומנסה לראות אם אני יכול טיפה להיות מעורב, והשלב הבא גם לחשוב על העתיד. כלומר, אנחנו כן צריכים לבנות את העתיד מתוך ההריסות, מתוך השברון לב, למרות שהעתיד בהתחלה ייראה כאיזשהו אור קטן, אבל האור הקטן הזה צריך להתחיל איתו במקביל. זאת אומרת שיש לנו את העבר שאפשר לשתף, יש לנו את ההווה שאני עכשיו בודק, למרות שאני מרגיש את הקושי, ואני יכול לומר מתוך חוויה אישית, אני בעצמי פוסט טראומה ממלחמת יום כיפור, וגם אחר כך עברתי טראומה קשה בתאונת דרכים ממש קשה, ויש לי את כל הסימפטומים של טראומה, ואני את אותם תרגילים שאני ממליץ לכם, אני בעצמי עשיתי אותם, ואני יודע את החוויה כמה שאתה עושה את התרגילים וזה עוזר לך ב2%. אבל אם אתה מתמיד מה2%, זה הופך ל5%, וזה הופך ל10%, וזה הופך ל30% ו-40%, וזאת הדרך לשיקום עצמי. למה? כדי שבכל אופן נשתמש במציאות שעדיין נשארה לנו, ולא נוותר על אותה מציאות שקיימת. זאת אומרת ואתה מדבר על הכאב ועל הטראומה שאתה נושא כבר 50 שנה, והנה, אתה מדבר ואתה יודע לתת כוחות, ודרך אגב, מה שאני מעריך שגם ברגע שאתה מדריך אחרים, זה גם מחזק אותך, נותן לך עוד כוחות. כן, כן. לפעמים כן, לפעמים לא, זאת האמת, אבל אני רק יכול לשתף אתכם שהרבה פעמים המצבים של חלקי גופות, מצבים מאוד מפחידים שאני חוויתי ביום כיפור, כן? אז הם יכולים לעלות פתאום רצון לבכות והרגשה של דמעות שיורדות, ופתאום שינוי במצב רוח אצלי. אז בעבר באמת הייתי מסתיר ואומר, הכל בסדר, שום דבר. אבל מה מלמדים בפסיכולוגיה? שעדיף לשלם את מחיר הפתיחות
ממחיר הסגירות. למה? בגלל שדרך הפתיחות אני יכול לבדוק האם האנשים הקרובים אליי, אני יכול להרחיב ולהעמיק את התקשורת. זאת הזדמנות לראות אם אני יכול להרחיב ולהעמיק את התקשורת דרך הפתיחות שלי. עכשיו, במידה ולא, אז לא קרה שום דבר, אז לפחות בדקתי. עכשיו, במידה וכן, אז בעצם הרווחתי. למה? פתאום גיליתי שאנשים שאני חי איתם, שפעם חשבתי שהם רחוקים והם מוגבלים ביכולת ההקשבה וההתייחסות, פתאום גיליתי שכן, הם יכולים לייצר איתי תקשורת בהרבה יותר רחבה, בהרבה יותר עמוקה, וגם אם למשל הם מתייחסים התייחסות שלא מקובלת או לא מתאימה לי, סתם למשל דוגמה, אם פתאום ירדו לי דמעות, או פתאום הרגשתי דפיקות לב מהירות או מחנק בגרון, והדמיונות הם נוראים באמת, החוויות שאני עברתי, מה שאני ראיתי ביום כיפור בסיני ובתעלה, זה באמת דברים שלא יתואר. ואז אמרו לי, מה, עבר 10 שנים, עבר 20 שנה, 30 שנה, מה, עדיין זה מעדד? מה, אתה ילד קטן? אז התגובה הראשונה היא העלבות. אבל מתעד צריך ללמוד שהעלבות זה מפגש בשונות, שונות בציפיות ובצרכים. באותו רגע שלמדתי את הנוסחה הזאת, הבנתי שאני מצפה להתייחסות אחרת, אז אני צריך ללמד את הצד השני מה הציפיות שלי ומה הצרכים שלי. אז בהתחלה זה נראה קצת מביך וקצת לא נעים, אבל למדתי שלא רק להיות פתוח, אלא ללמד את הצד השני בציפיות ובצרכים, ואם הוא נענה לציפיות ולצרכים שלי, הרווחתי עוד קשר ותקשורת, ואם לא, אז לא קרה שום דבר, ואז הייתי אומר לצד השני, תראה, זה מעבר לשליטתי, זה קורה לי באופן פתאומי, אם עובר אמבולנס, ואם פתאום אני שומע איזה משהו מתחתי, אני מיד כולי מזדעזע, ואני לא יכול לשלוט בזה, כן? אז היו אומרים לי, טוב, אז תלך לטיפול, אז תיקח תרופות. אמרתי, רק רגע, אני הייתי בסרט הזה, אני כבר אחרי הסרט הזה, וזה השרידים שנשארו, איתם אני צריך ללמוד לחיות. ואז אני משתף אותך, ומה אני מצפה ממך? שרק תקשיב זה הכל. לא תיכנס לפאניקה, לא תיבעל, לא תיתן לי עצות אחיתופל, לא צריך. סך הכל, תקשיב, ההקשבה שלך ללא התייחסות, בשלב הזה היא מספקת לי את חוויה של הקשר, חוויה של האכפתיות, אוקיי? ואם אתה רוצה יותר מזה להתייחס, אז תגיד לי מה זה מעורר אצלך רגשית, אם זה מזכיר לך משהו, אל תטיף לי מוסר, תגיד לי זה מספיק, עבר מספיק זמן, תירגע, תיקח כדור. כל העצות החיתופל האלה הן רק מקוממות, הן מרחיקות, הן לא מקרבות, וככה הייתי אומר את זה לאנשים. אז בהתחלה לאנשים היה קשה לקבל, אבל לאט לאט אנשים קיבלו את זה, והרווחתי פתאום איכות של קשר אחרת, כן? שפתאום אנשים לא רק קיבלו את הפתיחות שלי, אלא בעצם גם קיבלו מה שאני צריך כמענה לפתיחות שלי, כן? ואגב, אנחנו תמיד מדברים על הצורך בהקשבה, ובכלל הקשבה היא דבר אלמנטרי בתקשורת, כי הרבה פעמים אנחנו לא מקשיבים ואנחנו מגיבים מהר. וזה הרעיון, שבעצם הקשבה עוזרת גם בחיים רגילים, וגם כשאנחנו מדברים עם מישהו שחווה חוויות קשות, להקשיב. אוקיי. עכשיו, בחיי יום-יום, אחרי שאני עברתי את מה שאני עברתי, באמת פתאום ההרגשה שאין טעם לשום דבר. אז מה זה משנה אם אני כן ירוויח, מה זה משנה אני כן יעזור, כאילו פתאום החיים איבדו כל ערך. ואז בעצם אני לא ידעתי להגדיר את זה כמו שהיום אני מגדיר את זה כאיש מקצוע, אבל לימדו אותי, כן? לכוון את המודעות בעצם למה הייתי רוצה לעשות, לו לא הייתי עובר את הטראומה הזאת, מה הייתי רוצה לעשות עוד בחיים. ואז אמרתי, רק רגע, אני עוד מעניין אותי ללמוד. אז למה אתה לא לומד? לא בגלל שאני לא מסוגל. אז אמרתי, רק רגע, ניסית? תנסה. ואז באמת ניסיתי. אז התחלתי ללמוד, וראיתי שזה מאוד מאוד קשה לי, בגלל שאני חושב שאני מבין, אבל אני לא בעצם מבין. ואחרי שאני מבין, פתאום ראיתי שאני לא זוכר מספיק. ואחרי שאני זוכר, פתאום אני רואה שאני לא בדיוק עונה לשאלות, ופתאום אני לא מרוכז, וחשבתי אולי הפרעת קשב וריכוז, אבל כל זה היה קשור בטראומה, כן? ואז לאט לאט, ככל שבעצם המשכתי בלימודים ובהתעסקות שלי במוזיקה ובהתעסקות שלי בספורט, כאשר בעצם זו הרגשה קשה, בגלל שאתה עושה את הדברים בלי חשק, עם מצב רוח על הפנים, אתה לא יכול לחייך, אתה רוצה אבל אתה לא יכול, מפני שהבור והכאב הוא פשוט עצום, כן? ולמרות זאת,
אחרי תקופה, חודשים, פתאום התחילו לבצבץ ניצנים, כן? ניצנים של הנאה קטנה, וואו, למדתי משהו, הבנתי, או ניגנתי את השיר, אפילו שעוד לא נהניתי, או שמעתי מוזיקה, אפילו שעוד לא הייתה הנאה. אבל זה שהכרחתי את עצמי לעשות דברים, בסופו של דבר, אחרי תקופה של שנה, שנה וחצי, שנתיים, פתאום הרגשתי שאני עומד על קרקע עם צמחייה שאין בה רק זרעים. את הזרעים זרעתי אני בכוח, בכוח העשייה, בכוח ההתנהגות, בלי שום קשר למצב רוח, בלי שום קשר למחשבות שבעצם רגשות השם, שלמה הוא מת ואני לא, ולמה זה קרה לו, ואולי אני לא בסדר, ודברים באמת נוראים. אבל אז בעצם הבנתי שהמוח שלי עובד חופשי, אני לא בעל בית של המוח שלי, אני לא בעל הבית של הרגשות שלי, ואני לא בעל הבית של ההתנהגות שלי, אז מן הראוי להתחיל להיות בעל הבית. איך? על ידי בעצם לחלץ את המודעות שלי, מתוך שהיא הייתה שקועה בתוך המחשבות הנוראיות, בתוך הדמיון הקשה, בתוך התחושות, בתוך הרגשות, לחלץ את המודעות ולכוון אותה למחשבות אחרות, להתנהגות אחרת, כמו ש... אני תיארתי קודם. מנשה, תנסה לתת, ואני יודע שזה קשה מה שאני מבקש, כן. אבל אולי זה יכול לעזור לאנשים. איך עוזרים את הכוח הזה? אתה מדבר על כוח, זה מאמץ ענק, אדיר, כי אתה בעצם מתפרק כלפי פנים, ואיך פתאום אתה אומר, יאללה, את זה אני עכשיו עושה. מאיפה זה בא? מאיפה אני לוקח את הכוחות האלה? אני שאבתי את הכוח מבעצם ששאלתי את עצמי, בלי שום קשר למה שעברתי, מה הדברים שבשבילם חשוב לי לחיות? בשביל מה הייתי רוצה לחיות? ומה שנתתי לעצמי, אני זוכר עוד מגיל צעיר, זה בעצם לעזור לאחרים. וזה התעד בתוכי. אז אמרתי רק רגע. אז אם אתה עוזר, רוצה באמת לעזור לאחרים, אז בגלל זה שאתה קיבלת סתירת לחי עכשיו, ואתה שילמת מחיר, אז מה, אז עכשיו תוותר? גמרנו? לא, אז בואו תנזור לאחרים. זאת אומרת, זה מה שבעצם דחף אותי, הרצון לעזור לאחרים. ואני חושב שבמקרה שלי זה היה לעזור לאחרים, אולי במקרה של מישהו אחר, שהוא בא ואומר, אני רוצה אולי להרוויח הרבה כסף, ואני רוצה שיהיה לי בית כזה ומכונית. גם זאת אפשרות, כן? אני לא שולל אותה. זאת אומרת, המחשבה שכל אחד ייתן לעצמו, מה... למה הייתי רוצה לחיות, כן? ובסופו של דבר, עם כל הכאב והצער, אנחנו בעצם נולדים לבד, ואנחנו מתים לבד, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו עוברים, ובאמת, זה החלק העצוב בחיים, כן? שאנחנו לא נולדים עם איזושהי כרטיס שאומר לנו, מה יהיה הטעם לחיים שלנו. לא, אלא כל אחד בעצם בטוח שיש לו את התשובה, והטעם לחיים נותן את הכוח זה דבר אחד. הדבר שני שאני עשיתי, התחלתי לצלול לכל מיני סיפורים של אחרים, אם זה שואה, או כל מיני מגלי ארצות שנקלעו למצבים קשים ביותר, או כל מיני ניצולים מאסונות של מטוסים, וקראתי בעצם מה נתן לו כוח בחיים, ובעצם מה הוא עשה כדי לצק את תוכן לחיים, למרות שבעצם כאילו שבר, טראומה, זה שבר, אין מה לעשות, כלומר אני כן יכול לומר שיש לי חיים לפני יום כיפור ואחרי יום כיפור, וגם עוד פעם עברתי טראומה לא קלה, כן? עם התאונת דרכים הקשה, שגם זה באמת עושה פשוט משנה את ההסתכלות שלך לחיים, ואז הקריאה של איך אחרים מתמודדים, מה הטעם שאחרים מצאו בחיים, וגם מה שאני אמרתי לעצמי בשביל מה אני רוצה לחיות, זה ביחד נתן לי את הכוח ואמרתי, אפילו אם אני אעשה מעט, זה יותר טוב מלא לעשות כלום. כן, וככה התחלתי. למרות שהיו הרבה אנשים אמרו לי, זה מה שעשית כל הזמן. אז הוא אומר, לא, אל תתפתו לזה שמישהו יגדיר לכם כמה אתם צריכים לעשות, לא. אלא אתם צריכים להחליט, אני קיבלתי מתנה שקוראים לה חיים, אני רוצה להשתמש איתה בגלל שאין עוד הזדמנות נוספת, אני רוצה במתנה הזאת להפיק ממנה, את מרב ההנאות לעצמי, ומשמעות לתת לאחרים. כן, זה שני דברים, מה אני לוקח מהחיים, ומה אני נותן. ובמה שנשאר לי, אוקיי? מנשה בן יוסף, נתת כוחות, תודה רבה לך.
טוב, אני מקווה שעזרתי במעט, ואשמח לשמוע תגובות. תודה.